בעצם יצרנו מערכת שהיא נועדה לתמוך החלטות במועדוני כדורגל, לקבל החלטות יותר שקולות, יותר בטוחות, בכל מה שקשור להעברות של שחקנים. בעצם ישבנו עם הפועל תל אביב ואפיינו את הבעיות והצרכים שיש כיום בקבוצה, והגענו למסקנה שצריך לשפר את תהליך הסקאוטינג בקבוצה. הסקאוטינג בעצם זה זירת המסחר שיש היום בעולם הכדורגל, בעסקי הספורט, שבו קבוצה בעצם יכולה למכור ולרכוש שחקנים, זה לבנות את עצמה ולהכין את עצמה לקראת העונה הבאה. הרבה מאוד מהקבוצות בעולם היום משתמשות בניתוח של ביצועי השחקן על בסיס סרטוני וידאו. ייצרנו מערכת לקבוצות כדורגל, מערכת שתעזור להם לבחור את הקבוצה האופטימלית לקראת שנה הבאה. המערכת הזאת מנתחת נתונים היסטוריים על כל שחקן ולוקחת אילוצים כלכליים מהקבוצה, כמו תקציב הקבוצה, תקציב שכר שחקנים, שבסופו של דבר אנחנו עוזרים לקבוצה לייצר רשימת שחקנים שאנחנו ממליצים לה לבנות את הסגל האופטימלי לשנה הבאה. היו מספר אתגרים מאוד קריטיים. אם אנחנו מביאים שחקן מליגה זרה, איך אנחנו מודדים את היכולות שלו ואת הביצועים שלו לעומת שחקן שמשחק בליגה שלנו. והאתגר השני זה בעצם איך להכניס את הצרכים ואת האילוצים של הקבוצה לתוך איזשהו ציון שהשחקן מגלם לנו. הפרויקט היה מאוד חווייתי, מאוד כיף, מאוד מלמד. אפקה גם נתנה לנו המון כלים וניסינו לשלב כמה שיותר מהתחום הנלמד לתוך הפרויקט הסופי. מבחינתי זה סיפוק מאוד גדול לעשות פרויקט כזה. אני צופה שעוד כמה שנים מהיום עוד קבוצות ישתמשו במערכת וישפרו את תהליך העברת השחקנים.